טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו בתקופה הזאת נכנסים להכנות לפסח. בעזרת השם שבוע הבא גם נעשה שיעור מיוחד על כל הלכות ליל הסדר, בעזרת השם, מא' ועד ת', יותר נכון מקדש ועד נרצה. ובעזרת השם אנחנו כרגע נתמקד בשאלה שרבים שואלים בתקופה הזאת לגבי ניקיון הבית, כשהילדים סלש האחים מטיילים לך בין הרגליים, ואז אתה שואל מה חיוב, מה חומרה ומה ניתן להקל. זה בעצם השאלה הגדולה. אנחנו נתמצת בעזרת השם בשיעור הזה את עיקר ההלכות, הן ההלכה למעשה בדינים השונים, בבדיקת חמץ וניקיון הבית. נפתח קודם כל בשאלה הגדולה, מהם המקומות שחייבים בבדיקה? אוקיי? שולחן ערוך פוסק לנו, תראו את השולחן ערוך, שולחן ערוך פוסק, אז אם אני אעשה הפוך, זהו, שר כוח. השולחן ערוך פוסק, רגע, אז אני נשארתי בלי כלום? יש לי. שולחן ערוך פוסק, בודק כל המקומות שיש לחוש שמה הכניסו בהם חמץ. ולכן כל חדרי הבית ועליות צריכים בדיקה, שפעמים אדם נכנס בהם ופיתו בידו. אבל אוצרות יין, מה הכוונה אוצרות יין? מה זה? יפה, חביות של יין, איפה מייצרים את החביות של יין? יקבים, אוצרות יין שאין בהם, שאין מסתפק מהם. הכוונה היא שאתה לא נכנס בהם במהלך השנה עם חמץ. למשל, כל מפעלי התה בלי טעמים בכל העולם, אין בהם חמץ. גם אין בעיית כשרות, כי הכל מה? מסודר מה אפשר לעשות ומה אי אפשר לעשות. וכן מטבן. אני עד לפני יומיים לא ידעתי מה זה המילה מטבן. עד שלצערנו הרב לאחד מחברי הכנסת, נשרף המטבן, ככה היה כתוב, בעמק ישראל. אין כתוב? אתם מתחילים עכשיו? רגע, תשאל אותו אם יש כשרות לכל השנה. בסדר? בסדר? יהיה כשרות לכל... בסדר, מתחילה. הוא הלך כבר? לא משנה, אני אלך אליו אחרי השיעור. לא נורא, לא נורא, הכל טוב. טוב, שאלת כשרות תוך כדי השיעור. אבל על כל פנים, וכן מטבן. אז מה זה מטבן? מטבן זה מקום שמכניסים שם הרבה תבואה וחציר. אגב, לאותו חברי כנסת, נשרף בשווי של לפחות 3 או 4 מיליון שקל. זה כי זה עצמו עם המסביב, בודקים עכשיו אם זה טרור, אם זה לא, טרור חקלאי, לא משנה, אבל בזכות הכתבה הזאת הבנתי מה זה מטבן. ואז הסתכלתי בשולחן, עכשיו אנחנו מבינים מה זה מטבן. מה זה מטבן? מקום שהם מאחסנים את התבואה. לא אמור להיות שם חמץ, לכן במקום שלא אמור להיות חמץ, לא צריך לבדוק. לכן אם אנחנו רוצים לקחת את השולחן ערוך הזה למעשה אלינו, חשוב לדעת שכל מקום שיש לחוש שמה הכניסו שם חמץ במהלך השנה, הוא טעון בדיקה. לכן היום נשאלתי בקבוצה, מה הדין על תנור? השתמשת. אז אמרתי, אם עשיתם שם חמץ, טעון בדיקה, קודם הפסח. מקומות שאין חשש שהכנסו חמץ, כמו למשל בוידה. יודעים מה זה בוידה? כן, נמצא שם למעלה וכו', לא צריך. ממילא גם אתה לא צריך, אתה לא צריך לנקות, אז אתה גם לא צריך לבדוק לפני הפסח. עכשיו, מה עם מקומות שלא רגילים להשתמש שם ביום יום? אבל אולי יש שם חמץ. לדוגמה, לדוגמה, נפל הכיף-כיף של המשלוח מנות מאחורי ארון כבד. מאחורי הספרייה הזאת. נפל פה איזה משהו. צריך להזיז, לא צריך להזיז. למשל, מכירים, יש את המקפיאים, אז לפעמים יש שם חריצים שם, יש שם מגש תחתון. אז
אתה צריך מה לעשות? לעבוד קשה כדי מה? יותר מקרצוף רגיל. אתה צריך מה? לעבוד קשה. האם צריך להוציא את המגש התחתון? כדי להגיע לשם? מה זה? אפשר לפתור את זה כבר, לא? איך לפתור? במחירה משהו. אתה אומר לפתור במחירה. ואם אני לא עושה מחירה? אתה אומר טוב, אבל אם אני לא עושה מחירה... רגע, ארי, אני רואה פה פירורים בין המושב לכיסא. לא יודע אם זה חמץ או לא, אבל... רגע, זה צריך לבדוק או לא צריך לבדוק? פירורים שבין המושב לכיסא, הנה פה, אתם רואים? פה יש איזה חיבור כזה, זה זז. יכול להיות שיש פה פירורים. צריך או לא צריך? חבר'ה, כל הדברים שהזכרנו, כיף כיף מאחורי הרון, פירורים תחת המגש התחתון במקפיא, או פירורים שבין מושב לכיסא, כל הדברים הללו לא צריך להוציא משם, אלא די לבטל אותם בליבו. מתי אנחנו עושים את הביטול? בדיקה, ויפה מאוד, אז עושים ביטול חמץ. תסתכל בשולחן האור במקור 2, אבל אם היה חמץ בבור, מה הכוונה בבור? יפה, מקום נסתר, מקום שקשה להגיע אליו, אין מחייבים אותו לעלותו. היינו לעשות איזה קפיצת ראש לבור ולהוציא את הכיף-כיף שאתה לא יודע מה מצבו, אלא מבטלו בליבו דיו. זאת אומרת, כל המקומות שיש לי חמץ, שיש לי קושי רציני להגיע אליו, לא חמץ שנראה, קושי כזה, מספיק לבטל אותם, בלב. ואם אחרי הפסח החלטנו לעבור דירה, ואז מה עשינו רבותיי? אנחנו מזיזים את הארון ואז הפסק זמן מבצבץ. האם הוא חמץ שעבר עליו הפסח? לא. הוא לא נחשב אליך. כן? אפשר לאכול? כן? תזדעזע. כן? אפשר מה? אפשר לאכול אותו. למה? כי אין פה חשש של חמץ שעבר עליו הפסח. היה לי איזה מהלך שלם עם נשיא הישיבה. בדיוק על השאלה הזאת וזה. כמה סימנים בשולחן ערוך, מקום זה וזה. בסוף הוא אמר לי שהמהלך שלי מתקבל על הדעת. ולפי המהלך מה יוצא? שמותר מה? זה לא מהלך שלי, זה מהלך במשנה ברורה, אבל... בקיצור, שאפשר מה? רבע, אתם לא קולטים, אני לא יכול להסביר את מה שאמרתי עכשיו עד שאתם לא יושבים, למה? יש פה סכנה, מה זה סכנת נפילה? תראה, אפילו ישראל שינת תנועה, תנוחה, זה לא פשוט. חבר'ה, אתם קולטים מה אנחנו אומרים? נופל לבן אדם כיף כיף סלש פסק זמן מאחורי הארון, ויתן אותו בליבו, עשה את שולחן ארוך. אחרי זה מה? מיד אחרי הפסח מה עושה? עוברים דירה. מזיזים, ואז מוצאים שם פסק זמן. האם מותר לאכול אותו? תשובה כן. אבל אנחנו פעם בפסק עברנו פיתות מהמקפיא. בליל פסק. פיתות מהמקפיא? שמנו... אולי אתם חבדניקים. כי חבדניקים הם בשביל מכירת חמץ, הם שמים בכוונה פיתה, שזה יהיה אמיתי, שזה לא יהיה זה. רצו לשרוף את זה, כנראה שכחו. אה, וואי, וואי, וואי. השם יעזור. תשמע, פעם אחד הרבנים פה בישיבה סיפר לי שהרימו את הספה ואז פתאום קלטו משולש פיצה פה, מפיצה כוכב יעקב באמצע פסח מצאו משולש פיצה, מה שנקרא וולדן בעולם האמת. בקיצור, נחזור חזרה אלינו, מה אנחנו אומרים? שמותר, אחרי שהזיזו את הארון ורוצים לעבור דירה, מותר לאכול את הכיף-כיף הזה. וואי, זה יכול להיות אחלה חידה. מה החידה? איך יכול להיות שאני אוכל כיף-כיף אחרי פסח שהיה ברשותי ואני לא עובר על חמץ שעבר עליו הפסח? זה יכול להיות אחלה חידה. הבנתם את המקרה? אני אוכל כיף-כיף ולא עברתי על חמץ שעבר עליו הפסח. אכלת את החמץ שעבר עליו. מה זה? לא, בלי מכירות. בלי מכירות, הכל נשאר אותו דבר. בלי מכירות. מחירות עושים בעליות לשבת. למה? כי כל השבוע אף אחד לא נמצא. סתם. בקיצור, אבל הרעיון הוא, זה בגלל מה? זה בגלל מה? בגלל שזה היה איפה אריאל, איפה זה היה, איפה הכיף-כיף נפל? מאחורי הארון! ואז עכשיו אנחנו מזיזים את הארון. למה מזיזים את הארון? כי רוצים לעבור דירה, כי רוצים לצבוע בדיוק מאחורה, כי לא יודע מה.
מה עכשיו? הכיף כיף הזה הוא לא חמץ שעבר עליו הפסח. אבל, אז בואו תבואו ותגידו לי, טוב, את כל המשלחי מנות מה נעשה רבותיי? נעשה יאללה. כן, כמו הילדים שעושים את הגוגוים ככה, מקרוב לקיר וזה, בתוך החורים האלה, נכון? עם הגולות, איך זה? לא יודע, איך זה, נכון? יש את המשחק הזה עדיין? אה? קרוב לקיר, לא, אבל היה כזה עושים עם קרטונים, עם גוגוים, מכירים? כמה אתה עושה? אז בוא נעשה מי קרוב, מי זורק את הפסק זמן יותר טוב מאחורי הארון. זה מותר? לא. זה מפורש אסור, ככה כותב המשנה ברורה במקור 3. תראו מה אומר המשנה ברורה. מבטלו בביאות, דווקא שנפל שם מאליו. מה לעשות? נפל פסק זמן מאחורי הארון, לא מצריכים את אמא מה לעשות, לעבוד קשה ולהזיז. אגב, הערה חשובה, זה לא התפקיד של אמא. התפקיד שלכם בבין הזמנים לעזור בבית, מה שנקרא, בין הזמנים כיבוד הורים. כן, זה המטרה של בין הזמנים, בשביל מה בא בין הזמנים לעולם? אחרת היינו משרים ללמוד. בין הזמנים בא לחזק את הכיבוד הורי. אה? לא, לא, אל תחגוג על זה, חכה, כי בסוף גם אתה תתחתן. ודווקא רבותיי שנפל שם, נפל שם מאליו, מה זה מאליו? בלי כוונה, נפל מה? נחשב כחמץ שנפל אליו בפול. חמץ שנפל אליו בפול, צריך לבאר או לא? לא. אבל להטמין בידיים על דעת שישאר שם מה שנקרא בעברית הערמה, להרים, הדעת שישאר שם עד אחרי הפסח זה אסור. ואפילו ביטול, אפילו אם תעשה ביטול בלב זה לא יועיל. למה? אתה לא יכול להגיד לי אני מבטל ואני רוצה לקחת את זה אחרי הפסח, זה תרתי. וסטרה, אלא מה צריך לעשות? במצב כזה אתה תצטרך מה לעשות, להפשיל שרבולים ולבאר אותו מתי? בי"ד לפני לפני הפסח, יפה מאוד. גם אם אני יודע שזה פה, אני יודע שילד זרק את הכיף כיף מאחורי הארון. אתה יודע שילד זרק, אז מה אנחנו אומרים במצב כזה? השאלה אם הוא התכוון או שזה נפל. יכול להיות שהוא זרק ופתאום קרה. במצב כזה מה אנחנו אומרים? לא צריך, אבל אם זה בכוונה, בכוונה צריך לטפל. הרב עכשיו יצפר שהוא מלך חמץ, אתה אומר לקיים חורים ובסדקים למאדרין. עד הסוף. עד הסוף. תראו, זה נקודה טובה, טוב שאתה מעלה את הסיפור הזה, כי צריך לדעת שבית שיש בו ילדים, צריך לבדוק כמעט בכל מקום. אני אומר לכם מניסיון. כן? עד מתחת לארונות, המיטות. מה, אני לא צוחק, אני מדבר כמה פעמים, מצאתי חמץ בשירותים. כאילו, זה, אז זהו, סיפר לי פה אחד הרבנים ביישוב. הוא סיפר לי שהוא בא להכניס את הנעליים על הבוקר, הוא בא הרי פתאום מרגיש משהו כזה, הוא בא, מוציא, פתאום הוא רואה שעריות של הוגיות בתוך הנעל שלו, וזה, אומר לי, מאז לפני שאני מכניס את הנעל, אני בודק. וזה ככה, מסתכל, מוציא. חבר'ה, בית עם ילדים, אתה יכול לגלות את החמץ במקומות שלא סערו מאבותינו ואבות אבותינו, כן? זה יכול לקרות את הדברים האלה, לכן מאוד חשוב בשעה שאתם, או אמא מנקה, חשוב לכוון לשם בדיקת חמץ, לשם מצוות הבדיקה. גם חשוב, כתוב במקובלים, לנקות את חדרי הלב, אנחנו לא מנקים חיצוניים, אנחנו גם, האמת, תדעו לכם שזה עובד. כשאתה מנקה פיזית, פתאום אתה מרגיש שגם מה? גם מה, הוא עשה לי, הוא הקנית אותי, קינה, שינה, תחרות, כל הדברים האלה, מה? גם מתנקים, ואז אתה מכניס את השכינה ולא את השכנה. כן, אתה מכניס את השכינה לתוך הבית. רגע, זה דבר מאוד חשוב. גם יכול ל... בטח. זה מצווה. מה המצווה? לשם רופא שיניים. סתם. בקיצור, נחזור חזרה אלינו. עכשיו אנחנו, אחרי שהתפוגגו את האלכוהול, אנחנו ממשיכים הלאה. דיברנו על מקומות החייבים בבדיקה. עוד מעט אולי. נמשיך עוד נקודה ואז נעשה סיכום, בסדר? סבבה. מה עם חדרי מדרגות וחצרות? וואי, היה לי ויכוח עם אחד הרבנים פה בישיבה. הוא אמר לי, לא צריך. פתחתי לו את החזון עובדיה. מי לנו כרב עובדיה יוסף במקור 4, כותב החזון, היה צריך לבדוק בחורים בסדקים בכל פינות הבית, לרבות מרפסות וחדרי מדרגות.
אז השחור על גבי קרם, יש לך תפקיד מה לעשות? לבדוק את החדרי מדרגות, לבדוק את החצרות. למה? כיוון שזה מקומות שמה? שרגילים מה לעשות? להכניס שם החמץ. ואתה משתמש בחמץ, לפעמים בין בעלייה, בין בירידה. אז מה צריך לעשות? תשמע, אנחנו בית בגבעת שמואל, 16 קומות, מה אנחנו עושים עכשיו? אז בעיקרון צריך לחלק את הבדיקה למי? אריה, למי צריך לחלק את הבדיקה בבית מרובי קומות? בין כל דיירי הבניין. אם אין אפשרות לחלק, למה אין אפשרות לחלק? יפה, אולי חופשי כיפת השמיים, אולי קשישים, אולי אלף ואחת סיבות שאי אפשר לחלק. אז מה התפקיד שלך? עד הקומה שלך. הוספתי לך עוד מילה אחת שמשנה את הכל. כן, לא הקומה שלך, אלא... עד... למה... מי רוצה להגיד לי למה זה עד הקומה שלך? כי עד הקומה שלך יש לך שימוש בכל הרבה. יפה מאוד, יש שם שימוש שלך. בדרך כלל, אלא כן, אתה יודע שאתה כל הזמן אוהב את האור מהקומה למעלה. זה משהו אחר, יש לכם אהבה מיוחדת, או כל הזמן מציג לך, אבל זה לא ככה, וזה בסדר. אבל בעיקרון, בדרך כלל, רבותיי, אתה צריך לבדוק, רבי, מי פה גר בבניינים? חצי כיתה, חצי כיתה, יפה. אז לכן, רבותיי, אז ברוך שכיוונו, שצריך לבדוק עד הקומה שמה? זה ככה לפי שיטתו של הרב עובדיה, כן? עד הקומה של חדרי המדרגות. חבר, מה עם חצר בתים? צריך לבדוק או לא צריך לבדוק? מתי? חצר בתים, חצר בניינים. מכירים חצר משותפת? שימו לב, פה יש לנו כולה מיוחדת שנמצאת בשולחן ערוך במקור 5. אומר לנו השולחן ערוך, ואכסדרה שהורה רב, למדתם את המילה אכסדרה, נכון? זוכרים? ואכסדרה שהורה רב, אם דקה, אם דקה, יענו בדק אותה, לאור החמה, דיו. זאת אומרת, אתה יכול לבדוק ביום י' ג', מה זה יום י' ג', מתי נכנס ליל הסדר? י' ד' בערב. אתה יכול לבדוק ביום י' ג' לאור החמה כדין אכסדרה שהורה רב, שלא צריך לבדוק דווקא לאור הנר, כי זה הרבה יותר קשה לבדוק את החצר של הבניין כשיש מה? חושך מצרים. אתה יכול מה לעשות? לבדוק שיש אור שמש. כמובן צריך להקפיד אחרי הבדיקה שלא להכניס חמץ כדי לא להתחייב שוב פעם במה? בבדיקה. כמובן? שאלה טובה. אתה אומר, האם זה חובת המזכיר או חובת הסוחר? הוא רוצה שיהיה סגור בחג, כל החג. שמע, זה דבר שנמצא בבעלותו, אבל הוא יכול מעיקר הדין לעשות מחירה, אם יש שם חמץ או משהו כזה. יש אומרים שישאיר לעצמו איזה חדרון אחד שאותו הוא דוק וזה בסדר. מה? אני אומר, יש אפשרות למכור, ויש כאלה שלא כל כך אוהבים את הפטנט נטו של מחירה, אלא כי הם אומרים, כי אז אתה לא מתחייב בבדיקה. אנחנו רוצים גם להתחייב בבדיקה. אז אומרים, תשאיר איזה חדרון קטן שאותו מה? אותו תבדוק. שמע, אתה מזכיר לי את הסיפור שהיה באפרת, הרי באפרת שם כולם, זה, אמריקאים וזה, וויסקי, עניינים וכו'. הגיע, הוא סגרו שם עם מישהו פרטי, הגיע שם בפסח עם מסעית. התחיל לרוקן את כל הוויסקי מהזה והכל, לא, לא, זה. אמר להם הרב שלי, רגע, מכירה או לא מכירה? חברים, תחשוב ככה מרוקנים לך מול העיניים, אלפי שקלים. איזה ניסיון. טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וויסקי. כן, זה לא פשוט הדבר הזה. האמת היא שהיום גם עושים כל מיני קומבינות במחירה, שגם כאילו, גם אם הוא לוקח משהו ישתמש, בסוף הוא יחזיר לך, יש כל מיני קומבינות. לכן, שיטתו של נשיא הישיבה, וגם אני מצטרף לזה, שאם אפשר לא למכור, עדיף. עדיף לא לעשות מחירה. למה? וואי, יש בזה הרבה. כל הדין של המחירה זה בתוספתא. בתוספתא כתוב שבן אדם נמצא בספינה, שאין לו מקום, ושם הוא עושה ומעביר את זה. פה אנחנו לא מעבירים את זה לשום מקום. החמץ נמצא איפה? החמץ נמצא אצלנו.
קודם כל, השאלה על מה אנחנו מדברים, ושאלה כל אחד לפי מה שנקרא מצבו הכלכלי. שמע, היה לי קרוב משפחה, שמע, בן אדם תחון, 30-40 אלף שקל, מתקשר לעבר פסח, שמע, אני יכול לעשות מחירה וצריך לשאת אותו מה כמו? 50 שקלים. מה, לא רציני, אז 50 שקלים זה. הכי טוב, אם נשאר לך, תן לגמח. הגמח מה עושים? הם באמת עושים מחירה, ואחר כך מה? נשאר לך איזה פסטות, איזה חולה, הם עושים מחירה, ואחר כך מה? משתמשים לטובת אנשים שנצרכים, זה הכי טוב. החכם עיניו בראשו מ-א' ניסן בודק איזה קניות הוא עושה, מה הוא מכניס לבית, מה הוא לא. אם אתה מתקלקל נכון, אתה מוצא, ששמע, עד ערב פסח, לא צריך. ואני אומר לכם שרוב האנשים מסוגלים ויכולים. הכל שאלה של כמה אתה קונה בסופר, מתי? בכבוד, בכבוד. כל השאלה, וואי, בדיוק דיברנו עליך. שאל את ניסי. בסדר? אל תדאג, רק קוראים טוב. בקיצור, כן, אבל אני אומר, חבר'ה, החכם עיניו הוא שעושה את הקניות. אני מאלף ניסן, אני תמיד בודק את הקניות, מה אנחנו כאילו זה, אתה יודע, משפחה ברוכת ילדים, בלי עין הרע, אז אתה קונה, אתה מרביץ. אבל אז אתה מתחיל מה? שבועיים, אתה מתחיל מה? לבדוק, אולי נשאר פירורי לחם, יאללה, נעשה שניצלים, אולי נשאר פסטות עניינים, תחסל את הכל, תראו שאם בן אדם מתכוונן בראש לזה, הרבה הרבה יותר קל. ואז הוא לא צריך לעשות מכירת חמץ, אה? לא מסתבך. אגב, מה שאני אומר זה גם הגרשי זוהרבך אמר גם. תשמעו, אתם צריכים להבין, מכירת חמץ בשורשה הייתה רק ל... אנשי הסופרים, והיא קשרה, מבחינה הלכתית, אין בעיה, זה תופס. אבל זה היה רק בשביל אנשים שמה? אני רוצה, בדיוק, אני רוצה לראות שאתה בא לאיזה ינות ביטן, ואתה לא מוכר את זה. אני רוצה לראות, אבל זה מדובר, אבל לא בשביל האיש הפרטי. היום, בציבור שלנו, יש אנשים דוסים, אז מה אנשים אומרים? עשית מחירה? מה, לא עשית מחירה? זה הפך להיות כאילו זה מצווה לעשות מחירת חמץ. אין כזו מצווה, הפוך, המצווה היא מה? לסיים את החמץ. זה המצווה. זה עולם הפוך. ראיתי. אבל רבנו, אתה לא עושה מכירת חמץ כדי להשאיר את החמץ. אתה מוכר את החמץ על מנת מה שלא מצאת, מה שלא ידעת. אז זה כמו שאתה מוכר. לא, אבל זה לא עוזר. כי דברים שלא מצאת ולא ידעת, כמו שאנחנו רואים, אתה לא עובר עליהם כלום. אתה מבטל אותם, שולחן ערוך אומר לך, אתה מבטל בליבו, סגר סיפור. אבל דברים שלא סיימת, אבל יש דברים שלא... אין, זה לא עוזר. אתה לא מבין, או שאני יודע או שאני לא יודע. זה לא עוזר לי, המחירה גם אתה אמור לכתוב מה אתה מוכר. איפה זה נמצא, איפה זה מוקם, זה לא יעזור לך על משהו זה. מה שכן יעזור לך, כמו שראינו, ביטול אמיתי בלב. אגב, זו הסיבה שגם פה בישיבה לא מרשים להשאיר פה חמץ, רבותיי. לכל מי שתכנן להשאיר את המשלוחי מנות ואת הזה והכל, לא משאירים פה את החמץ. מנקים את הישיבה לפני פסח, יש פה אנשים, בוגרי הישיבה או עובדים של ברק, שהם עוברים ארון ארון, ואם יש חמץ, והוא רחום יכפר עוון, וישחית. כן, ילך עם הארון ההול, בשביל מה יש את מועד? לפרוץ? קיצור, סתם, אני צוחק. אבל הרעיון הוא, רבותיי, אל תשאירו, אליה, אל תשאירו את הוויסקי. בסדר? לא, זה לא הזמן. אני אומר, הוויסקי לא בארון שלי, הוויסקי בארון שלי. אתה מפליל. בקיצור. לא אמרתי, זה לא כן, כן, ישראל. בישיבה, כאילו, זה לא שייך לנו באמת. אז אם צריכים כן... קודם כל, זה ודאי שייך לך. למה? אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה בחדר. או, זה מחלוקת מה שאתה אומר יפה מאוד. בין הרב מרדכי אליהו לרב אברהם שפירא לגבי נר חנוכה. אם אתה סובר בנר חנוכה שזה שלך, שאתה יכול להדליק פה. אם אתה סובר שזה לא שלך, אז אבא שלך צריך להוציא אותך בבית. זו שאלה גדולה, מה אנחנו סוברים? צד אחד, זה שלך, למה זה שלך? אתה אוכל פה, אתה ישן פה, אין בית אל הישיבה, אתה נושם פה, זה צד אחד. מצד שני, מה הצד השני? כמו שאתה אומר, אפשר תמיד להחליף אותך, להחליף חדר, נכון? בפרט ששיעור ד' חוזרים, אז יש תמיד תחלופות וכו'. בפרט שיש, ברוך השם, פנימיה חדשה, יישוב ארץ ישראל וכו'. כן? ואז אפשר תמיד מה לעשות? להחליף. אז יש צדדים לכאן, יש צדדים לכאן. אם אתה סובר פה, לכאורה זה אותו שורש. מה אתה סובר?
אמור לי מה אתה סובר בחנוכה, ואומר לך מה הדין בפסח. הלכה למעשה נשיא הישיבה לא מרשה פה להשאיר. אוקיי, אבל מה עם הניקיון? אתה צריך להשאיר נקי מחמץ. תדע, תדע שאם לא תשאיר, תדע שאם לא תשאיר... חבר'ה, אני לא מדבר על דאודורנטים עם זה, אני מדבר על חמץ, חמץ, כן? אנחנו מדברים על איזה חמץ קלאסי. אתה משאיר איזה, לא יודע מה, איזה קבוקים, בסדר? ניסה על אנשים, לא יודע מה קרה שנהגו למשלחים, אני עוד קבוקים. כן? אתה משאיר איזה, אתה משאיר איזה קבוקים, כן? אתה רואה, פעם אחת עשיתי במשלח מנות, כתבתי על הפסק זמן, כתבתי את השם שלי וזה, ואז זה עבר, מה אני יודע? פתאום אני מקבל ככה לקראת המשלוח מנות, מגיע, אני רואה את השם של הפסק זמן, חזר אליי. ככה היה לי סימן, כן? סימן ניכר, ברוך השם. בסדר? אז חבר'ה, תעשו את זה שנה הבאה. טוב, על כל פנים, בואו נחזור חזרה אלינו. האם צריך לבדוק ספרי לימוד? תלוי, אתה יודע שאכלת איתם. כן, תלוי. לפי הרב מרדכי אליהו, נו תחליטו. מה עדיף? אתה אוכל תוך כדי לימוד. לא אוכל לצורך המשל. אם זה ספר, אני רוצה להגיד ברקולים הרב, אתה לא רוצה ביום שישי בעבודה. אז אתה אומר, זה ודאי שלא. יפה. חבר'ה, אז בואו נתחיל מהשורש. יש מחלוקת מפורסמת בין החזון איש ועוד לבין הרב עובדיה ועוד. האם צריך לבדוק, עוד הכוונאי, עוד פוסקים. כן, האם צריך לבדוק ספרים שישתמש בהם במהלך השנה, בשעת האכילה וכו'. מחלוקת אדירה. לעניות דעתי, למעשה מה שצריך לעשות זה ככה. אם יש לך בלי עין הרע ספרי המרובע, שיש שם חשש, כן? חשש חמץ, אז אתה יכול לסמוך מעיקר הדין שלא לבדוק את הספרים קודם הפסח, אבל בלבד שלא תביא אותם לשולחן בפסח. זאת אומרת, ספרים שאתה יודע שאתה יכול להוביל אותם לשולחן, מה צריך לעשות? צריך לבדוק. למה? כי בפסח גם פירור הוא לא בטל. נגיד, אכלת מרק, ותוך כדי המרק מה קרה? נפל לך איזה פירור, איסור משהו, שולחן ערוך תף ממזיין, איסור משהו, אין ביטול בשישים. לכן רבותיי, ספרים שאתם יודעים שאתם הולכים להביא. מי שאין לו ספרים מרובים, אז כמובן, טוב ונכון, ראוי לחוש לשיטת החזון איש מה לעשות, לעשות בדיקה. כן, אני לא חושב מי שיש לו עכשיו ספרייה רצינית וכו' למה עכשיו יעבור את הכל, יבזבז... יבזבז את חייו על הבדיקה, כן? מה זה? לכן חבר'ה, הבנתי. עכשיו, אני מסכים עם מה שאומר סבק, ואני רוצה לחזק שברכונים וזמירונים, אני עשיתי אצלי בבית, יש לנו ברכונים וזמירונים לפסח. אנחנו לא משתמשים בברכונים ובזמירונים של כל השנה. למה? כי הם מפוצצים במה? יכולים חמץ, היה, לא היה, וזה, תניח את זה בארון. לנקות, לראות שזה הזמירון סך הכל סביר, לא צריך עכשיו לשים לו איזה סנט מוריץ על הברכון, יטשטש לך את המילים, כן? לא צריך, אפשר להשאיר אותו, פשוט לנקב אותו בצורה עדינה, לראות שהוא תקין, ולא כדאי להשתמש בזה, תשתמש בברכונים וזמירונים, וכמובן האגדות לפסח, הם לפסח. תשתמש בהם לפסח. זה לפי דעתי הדין למעשה, כן? יש כאלה ברכונים כתרים וכאלה, זה לא חמץ? יפה, שאלה טובה. אם זה לא ראוי לאכילת כלב, אז לא. מה שאפשר, אני אומר, אם אתה רואה ממש שזה, כדאי לנקות. נגיד, שאלה, יש כאלה ברכונים עם ניילונית, אז אפשר יותר בקלות לנקות. אבל יש כאלה שזה דף. יש דף כזה, אם אתה תנקה, אתה יכול להרוס. זה תלוי מה המצא. מה יעזור למכור? איזה גוי רוצה לקנות אותו? מי רוצה לקנות כזה חמץ? אנחנו עושים חוכא ואטלולא מהמכירת חמץ. מישהו אמר לי, אני מוכר את הפירורים שבין הכיסא למושב. איזה גוי ירצה לקנות כזה דבר? אנחנו צריכים משהו אמיתי. כן, יש גם, אני ראיתי כאלה שאומרים למכור את ה... את ה... את ה... בליעה בכלים. איפה? איפה אנחנו עומדים? אם אתה מוכר את זה, יש לך... אולי עכשיו אתה בחרת את הכלי, אתה צריך עכשיו תבילה, נכנסת לדיון, אתה צריך תבילת כלים מחדש. איפה הגענו? אם אתה הולך על מחירה, צריך שזה יהיה מחירה אמיתית.
אני לא אומר להיות קיצוני כמו חב"ד שמשאירים פיתה במקרר וכתוב עליה ככה בגדול וזה מכירת חמץ. למה? כי מה? אבל מה הסברה של חב"ד? בסברה אני מסכים, מה הסברה? אם אתה אומר שזה אמיתי, אז תשאיר פיתה במקרר. שמים על זה, חביבי, מחיצות, חביבי, שמים מחיצות כמו... מה? טוב, סופר. טוב, אז בואו חבר'ה, אז בואו נעשה סיכום ביניים, מה למדנו עד עכשיו, כדי שנוכל להמשיך הלאה. דיברנו על המקומות שחייבים בבדיקה, מי רוצה להגיד לי איזה מקומות חייבים בבדיקה? כל מקום שיש חשש שמה? שיש. מקום שאין חשש, לא. מאחורי הארון, רק שנייה, מאחורי הארון, תחת מגש במקפיא, וואלה, היו שנים במקפיא הקודם שלי, אני מה זה עשיתי ככה, שתוללתי אלה, בסוף שברתי שם, כל מיני שפיצים כאלה, פלסטיק, אתם יודעים, כדי להגיע לזה, שמתי עליו, מה זה, סנט מורית, זה, הכל, בסוף תמיד נשאר לך שמה, חריצים, אז אנחנו אומרים עכשיו שלא צריך לעשות את זה, אלא מבטל בליבו ודיו. רגע, ואם עכשיו אני מזיז את הארון, למה? כי רוצים לצבוע, כי רוצים לעבור דירה, הלכה למעשה חמץ שמה, הוא חמץ שמותר, הוא לא חמץ שעבר עליו הפסח. בלבד שהבן אדם מה יעשה? לא יערים. מה זה לא יערים? ישים בכוונה, יאללה, אחרי הפסח מה נעשה? נזיז ונוציא את הוויסקי. כן, זה דבר שהוא, דבר שהוא אסור. אמרנו, בבית שיש בו ילדים, תמיד מה צריך לעשות? לבדוק, אתה לא יודע מאיפה זה יבוא לך, כן? מאיזה כיוון. חדרי מדרגות, צריך לבדוק או לא? אמרנו, כן, חצרות, חצרות בניינים, מרפסות וכו'. אפשר את הכולה לבדוק מתי? ביוד ג' לאור אור היום, אין בעיה. ספרי לימוד, צריך או לא צריך? יפה, מחלוקת חזוניש והרב עובדיה, לפי החזוניש כל פירור ופירור צריך לבדוק, לכן כל דבר, לפי הרב עובדיה אין צורך, לכן נדמה למעשה שתלוי. מי שאין לו ספרים רבים, אז ראוי שיבדוק. מי שיש לו ספרים רבים, יכול להשתמש בעיקר הדין שלא לבדוק, אבל אל תביא את הספרים שלא בדקת לאן? לשולחן האוכל, כי אם יש שם נפילה, זה איסור משהו, בירקונים וזמירונים. מומלץ, כמו שאמרנו, לעשות לפסח שמתאימים. מה זה? שאלות עד לכאן. שטרות? כן. איזה חמץ יש בשטר? אה, אתה משהו, יש לך פירורים. אנחנו סומכים במצבים כאלה על שיטת רוב הראשונים שאומרים שזה רק בכזית. לכתחיל, אם אני יודע שיש פירורים, אני חייב לנקות אותם, אבל אם אין פירורים, אני סומך על שיטת רוב הראשונים שאומרת שהאיסור הוא רק בגודל של כזית, כן? חבר'ה, הכתמים, אם הם לא ראויים לאכילת כלב, ואם הם עברו כביסה, רבותיי, למשל, כל דבר שעבר כביסה, מעיקר הדין זה פגום, אין לי בעיה עם זה. גם אם יישאר לי כתם, אז מה צריך לעשות? זה להכניס, המכונה עובדת, וזה בסדר. יש לי קטע קטנה, נגיד, יש שם משהו שאני משחק איתו שעה, לא יוצא. מתבטל. שם קלור, שם זה מתבטל. אחת ההנפצות היותר גדולות, שסבון כלים כתוב עליו כשר לפסח. איתו אני מפגל, אז זה הוא צריך כשרות לפסח, זה קצת עולם הפוך. חפכנו את פסח קצת ל... מה הסחרה? לא אמרתי שאנחנו. אני הייתי במפעל של שמפו באחד השנים, רציתי לבדוק שם את הקשר, אני לא צוחק איתך. אני לא, כן, דווקא שמפו לגברים. בסדר, עשיתי מפעל של שמפו, ו... היה שם, אני הסתכלתי, אמרו לי, שמע, לבדוק וזה. אני ראיתי ערב פסח, רבותיי, הורידו את התווית הרגילה של כל השנה, שמו כשר לפסח ולא שינו כלום. הכל נשאר אותו דבר, רק פשוט מה? הורידו את התווית ושמו כשר לפסח. השתבח הבורא. אני לא מזלזל, ועמך כולם צדיקים, עם ישראל, יש שיטות שגם מחמירות בקוסמטיקה וזה, שיטת השאגת אריה, אנחנו לא מזלזלים בדברים האלה. אבל לפעמים לוקחים את הדברים בצורה יותר קיצונית, שאנשים אומרים, יאללה, מרוב הקיצוניות, אנחנו לא שומרים על עיקר, לא שומרים על עיקר, הדין, לכן צריך תמיד את האיזון ההלכתי הנכון והבריא. לא צריך עכשיו להזיז את הספרייה, כי אתה יודע שנפל שמה שביב של משלוח מנות. לא צריך את זה, כן? תכוון לבטל בלב וזהו.
לא להשתגע, לא צריך להשתגע. מצד שני, אני גם לא מבין איך יש כאלה, ראיתי רב כותב, איך לנקות הבית לפסח ב-10 דקות. רביבי, מה זה, משחק טיק-טוק? מה הולך פה? מה זה ב-10 דקות? זה צריך לנקות, זה חששות קרץ, זה לא צחוקים, רבותיי. בסדר, גם זה לא נכון, גם זה לא נכון. חבר'ה, אני לא יודע מה, אני את הרכב שלי לנקות, טוב, זה הרבה ילדים, זה לוקח לי לפחות השעה ככה לנקות. הרי בבדיקת חמץ ברכב צריך, ידידה יקרים, אני זוכר, היה שנה אחת, שאני בעצמי ככה, נגעתי ככה בצד, וזה פתאום אני רואה חתיכת ופל בפסח. יודעים, לפעמים בצדדים האלה, שאתה לא שם לב. מצאתם פיתה? אם זה אתה? בדיוק, על זה אני הולך לדבר. על הכיסים האלה. מה הבעיה? יש כאלה שנותנים את זה לטינג'ר שינקו. כשאתה נותן את זה לטינג'ר שינקי, אתה צריך לעמוד שבאמת ינקה בכל המקומות שם. הם צריכים משגיח, זה לא מצחיק. זה לא מצחיק, אני מדבר. צריך בתת, גם אם לא משגיח, אתה צריך להגיד לו מה. איפה אתה רוצה שהוא ינקה? הוא לא מבין, הוא רוצה את הכסף שלו, הוא רוצה לתקתק. אתה צריך להגיד לו בתה כפפות, אתה צריך להגיד לו בכיסים. כל מקום שבדרך כלל מה? אנשים במשפחה יוצאים לטיול, הידיים יוצאות לפה לפה, פתאום אתה מגלה חתיכת פיתה. פתאום אתה מגלה איזה ופל. והוא לא קשר לפסח. מצוות שריפה עכשיו. כן, מפעילים ככה שריפה, פתאום אתה רואה את המיומיום של המחבש מגיע, מה אתם שורפים? פסח. כן, אז לא כדאי להגיע עד לשם. אני אומר, אם אתה מוסר את הרכב לניקיון, צריך לעמוד על כך שהמנקים ינקו היטב בכל המקומות שיכול להיות חמץ. זה לא חומרה, זה עיקר הדין. בסדר? ולצערי הרב, זה כל שנה נושא שמה? שאנשים מספרים לי אחרי פסח, וואלה הרב, מצאנו פה, מצאנו שם, מצאנו זה. חבל, כן. הבדיקה של הבית שלנו צריך לפרט כאילו ש... ביחד, מי אחרי הבית, בודקים את האוטו ופיניתו. אז אם אנחנו בדיקה בלוח האוטו? בוודאי. לא, מי שמישהו להקרא, לא לנקות, לא לנקות. אה? לא לנקות, עשית בדיקה? בטח, זה בבדיקת חמץ, בליל בדיקת חמץ. מה, לך תדע מה שמו שם. לא, אני אגיע, אני מגיע רבותיי לפנס פנר, אני אגיע, עוד שנייה. בסדר? בישיבה שייך לנו, אז גם צריכו לעשות בדיקת חמץ. אז, יפה. חבר'ה, הערה נפלאה של ישראל. אז מה נעשה פה בישיבה? בלילה האחרון שאתה נמצא פה, אליה, הוא שואל ישראל, אם החדר נמצא שלנו פה, לפחות ככה הישיבה חושבת שזה נמצא שלכם, לכן היא אומרת לכם, תסלקו את החמץ, בצדק. אם אתם אומרים, מתי אתם עושים בדיקת חמץ? התשובה היא, אתם צריכים לעשות בדיקת חמץ בלילה האחרון שאתם נמצאים פה, אבל בלי ברכה. כי ברכה זה רק בליל י"ג, רק בזמן בדיקת חמץ. לפני כן זה בלי ברכה. בסדר? אתה הולך למשל שבוע לפני. שבוע לפני, אתה עושה את זה? לא, אתה הולך שבוע לפני, אבל... אתם הולכים שבועיים לפני. לא, כאילו, שבוע לפני כולם. מי האחרון שנמצא? הוא עושה את זה? חבר'ה, יום חמישי בבוקר אנחנו מתפללים ברכת האילנות, ובעזרת השם נוסעים הביתה לבין הזמנים כיבוד הורים. ולפני כן, בלילה, מה צריך לעשות? צריך לעשות בדיקה, בלי ברכה, בחדר, בעזרת השם. בסדר? מה זה? שבועיים אחרי א' ניסה, רביעי חמישי, לא? משהו כזה. אני יודע שיום העצמאות יוצא שלישי בערב. יום העצמאות. אגב, חבר'ה, מתי יוצא שנה הבאה פורים? מוצ"ש. וואה, זה תענית אסתר ביום חמישי. קשוח. כן? וואי, איזה דברים מדהימים, אה? ושנה הבאה? מעובר או לא מעובר? וואי, נראה לי שנה מעוברת. שנה מעוברת לדעתי. שנה הבאה שנה מעוברת. עוד חודש. רואה, כל ההסדרניקים התכוננו עוד חודש. וואי, עוד חודש של לימוד. טוב, חבורי, טוב. אה? פורים המשולש. נכון, פורים המשולש, וואי.
תושבי ירושלים בכלל סלט. טוב, נו, בקיצור, בואי נדבר על זה בהמשך. נעשה שיעור בעזרת השם. אני אעצור. הגיע לזה, אה? האם פה זה נקרא בית או לא? אמרתי לו, זה מחלוקת גדולה, לפי הרב אברום שפירא כן, לפי הרב מרדכי אליהו לא. לא, אם אנחנו אומרים שזה נחשב שלך, למה? כי אתה משלם פה דמי שימוש לישיבה. נכון? חובה נקות בלילה האחרון שאתה הולך. אני בטח שנשאר חמץ של מישהו שלא שלך, של מישהו שמייחד לשלך. הוא אומר, לא רוצה שאתה מגיע בזה. זה לא קשור אליך. אבל עדיין בחדר שלך. בסדר, זה לא קשור אליך. אתה עושה את המקסימום שלך. טוב, רבותיי, חבר'ה, מתי זמן בדיקת חמץ? בואו נתקדם, רבותיי, וואו, היום מה זה... לא, בואו נדייק בלשון שולחן ערוך במקור 6. לא, דייק במקור 6. עכשיו אתה מבין למה אני מביא לך את המקור בפנים בשולחן ערוך? בתחילת ליל יהודה, בהתחלה! זריזין מקדימי? לא, תבוא, וואלה, פוגש את החבר, ההוא מפה, ההוא מפה, ההוא משם, חבר'ה. אין שיחות, אין דיבורים, תפילת ערבית ו... מה צריך לעשות? מיד בצאת הכוכבים, מה צריך לעשות? מיד אחרי תפילת ערבית, צאת הכוכבים, תזדרז לבית לבדוק. מה קורה, אליה, אם הגעת הביתה אחרי תפילת ערבית והבית לא מסודר, אז כתוב בהלכה שלא... בדיוק, לא יעורר את הדינים. כן? יש כאלה מה חושבים שאם הם יתעצבנו, אז זה יעזור. לא יתעצבן. זה יכול לקרות בכל בית. אגב, רואים את זה במשנה מפורשת. משנה מפורשת, אתם אומרים כל שבת. במה מדליקין? אז מה אומרים שמה? שבעל הבית אומר, יפה, בעל הבית מה אומר? יסרתם ערבתם, עכשיו, מתי הוא אומר את זה? באיזה זמן? זאת אומרת, עדיין אור יום, עדיין לא לילה, אפשר מה לעשות? אפשר לתקן. אז הוא שואל, יסרתם ערבתם? עדיין מה אפשר לעשות? למה הוא שואל את זה? הרי הכל צריך להיות מסודר. מכאן שגם בבתים בתקופת חז"ל לא הכל היה מסודר. וגם שנתת לאנשים כל מיני משימות, לא עשו אותם. לכן, הגעת ביוד ג' אל תהיה מה? עצבני, בסדר? אל תבוא ותגיד, מה? כתוב בתחילת ליל יוד א' וזה, איפה הכוסות? בואו נשבור אותם, זה לא הזמן, בסדר? בואו נמשיך. חבר'ה, אסור לבודק או לשליח לאכול אכילת קבע. מה זה אכילת קבע? פת או מזונות מעל 54 גרם זה יכול אכילת קבע תוך חצי שעה קודם למה? בדיקה. יפה, קודם לצאת הכוכבים. למה? מה החשש? שמה ירדים, שהוא ישכח. יפה מאוד, שמה יימשך באכילה שלו וישכח מבדיקת חמץ. נכון, זה אותם דינים. יפה מאוד. חבר'ה, לגבי נאמנות אישה וקטן, האם אישה נאמנת או לא? אומר, בשכר נשים צדקניות. אה? חבר'ה, לא פשוט. תראו מה כותב השולחן ערוך במקור 8. באוצ'יס הוחזק שלא בדקו המסקי, ואמרו אישה אוהבת קטן בדקנו, הרי הם נאמנים. והוא שיהיה קטן שיש פה דעת לבדוק. יענו, בר חינוך. אז אתה רואה שאישה נאמנת. אומר על זה המשנה ברורה, אחד מבני הבית כגון עבד או אישה שהם בדקו נאמנים, ואין צריך הסוחר לבדוק שהוא. מה הטעם? זה מה שמעניין אותנו. משום דבדיקת חמץ דרבנן. אנחנו יודעים שכל דין דרבנן אפשר לסמוך על אישה וקטן. לכן זו הסיבה שאי אפשר לסמוך בטבילת כלים על קטן. כי טבילת כלים היא דאורייתא. חובה. כן? תגדיר כאן, אתה בר מצווה? לא, אני מגדיר, יש פה, עוד שנייה אחת, תמתין, יש פה הגדרה, בסדר? עכשיו, משנה ברורה אומר, הרי אלו נאמנים, אף דבדיעבד אם אמרו שבדקו אין צריך לחזור ולבדוק, מכל מקום, לכתחילה אין אחות לצוות לאלו לבדוק. שולחן ערוך אומר, לכתחילה לא להישב, משנה ברורה אומר, לכתחילה לא להישב וקטן, למה? שימו לב, שהבדיקה יש בתוח גדול ויש לחוש שמה יתעצלו.
מי שקורא את המשנה ברורה הזה אומר, אני מזועזע. מה, אתה לא סומך על האישה, כמו שאמרו פה? לכן באו כל האחרונים ואמרו שבימינו אין הדבר כך. ולכתחילה אפשר לסמוך על האישה. למשל, הבאתי לכם את ארוך השולחן, תהפכו את הדף. אומר ארוך השולחן את הסברה של יונתן, והעידנה נשי, תראה, אליה, תראה אחר כך שתי שורות מלמעלה, מה הגדרת קטן, צריך שיהיה פה דעת וכו'. בסדר? אבל תדלג לחלק המודגש, והעידנה, מה זה העידנה? בזמננו, חלק המודגש. הפכתי את הדף. העידנה נשי דידן, מה זה נשי דידן? אנשים שלנו בודקות יותר בטוב ומחטטין אחר משהו חמץ ורוחצים ונקים כל מקומות דקדקות יותר מאנשים. הן יותר דוסיות מהגברים. הן יותר עם יראת שמיים. כיוון שהן יותר מיראת שמיים אפשרי. לכן אני אומר רבותיי, אם אישה מבינה מה המהות של הבדיקה, מותר לכתחיל לתת לה. קטן או קטנה נאמנים, אבל לכתחיל לה עדיין, כמו שאנחנו רואים, לא לתת לקטן או קטנה. וכתחילה, גם קטן וקטנה, כל עוד הם פחות מגיל 13, לא לתת להם. הם נאמנים, אבל מלכתחילה עדיף שמישהו גדול מעל גיל 13, הוא יבדוק. שאלת המיליון דולר. יש. כמה זמן צריך לבדוק? כמה זמן תארך את תארך הבדיקה? מה? מה? 3 שעות. חבר'ה. אני חושב הרב. שעסקים לבדוק את הכל. אתה אומר, תלוי בגודל הבית. אז אני אומר, אתה שולחים עם המנהל? מה הבעיה? תגיד את הבית. כולה שם את הרב, אין לזה שיעור מוגדר. וואי, קיבלתי 5 תשובות תוך דקה, כן. אבל צריך לבדוק כדי שהוא יספיק לעבור בכל הסדקים וכל המרצים שיש סיכוי שיתן לשם החמיץ. אז קודם כל נפתח במנהג העולם, שזה מה שאליה אמר, מופיע לפניכם בשערי תשובה במקור 12, מנהג העולם יסמוך על השערי תשובה, סוף סימן תף למד ג' וכל אדם צריך לכבד, ולכן מקלים המוני העם לבדוק דרך העברה, בלי חיפוש היטב בחורים ותגידים, לפי שתחילה מכבדים ורוחצים, כן, האישה, עבודת פרך וכו'. ומנקרים הכל מה? ומנקרים הכל היטב, ואפילו רוחצים ומנקרים על ידי עקוב, על ידי גוי, מסתבר שנאמנים, למה? דענקיות הקבדה. רוצים שיהיה נקי, ובן אדם מה? לא מרא נפשו. זאת אומרת, כיוון שהיום מנקים, אפשר לעקב ולבדוק בליל י' בצורה יותר כלילה. אבל רבותיי, הנקודה הכי חשובה, אריאל, תקשיב טוב, זה לבדוק שאין מוצרי חמץ בארונות המטבח, במקרר, במקפיא, או בארונות ילדים. שלא נשכח איזה משלוח מנות מפורים, או איזה מוצר שחשבנו שיש עליו כשרות לפסח, ולמעשה אין עליו כשרות לפסח. ואני אספר לכם סיפור, מעשה שהיה כך היה, מתקשר אליי חבר לפני מספר שנים, הוא נמצא בסופר בקיבוץ, קיבוץ דתי, בדרך כלל מי שנמצא שם בקליינטים זה דתיים וחרדים, הוא אומר לי, תגיד לי, השנה אוסם לא עשו לעוגת הבית שינוי צורה? אנחנו יודעים שבדרך כלל המוצרים לפסח הם ארוכים, אבל, סליחה, לכל השנה הם ארוכים, אבל בפסח עושים את עוגת הבית בצורה מלבנית. אמרתי לו, הייתי בסופרים, ראיתי שעשו גם לזה שינוי צורה, גם לפסח, גם לזה. אז הוא מספר לי, הוא אומר לי, אני עובר פה בסופר, חבר'ה, ערב פסח. אומר לי, אני עובר פה בסופר, הכל לא קשור לפסח. רבותיי, הרמנו צ'קלה, הרמנו צ'קלקה, חבר'ה. הסיפור הזה, אגב, בסוף גם הגיע לרדיו, לתוכנית של הרב אברהם יוסף, את הסיפור הזה. בקיצור, לא, לא נזכיר, שלא יהיה נזכיר. יתבעו אותי, עזוב, וזה, גם אני... בקיצור, רבותיי, מסתבר שהבני דודים, רבותיי, בכוונה או שלא בכוונה, הם כיסו את כל הכשר לפסח והשאירו את החמץ. השאירו את החמץ, ואז הכל... רבותיי, במשך כמה שעות טובות, המוני עם ישראל ערב פסח קונים גלאט לא כשר לפסח. למהדרין,
למהדרין איסור כרת. עכשיו אתם תבינו למה זה כל כך חשוב להתבונן, חבר'ה, שהמוצרים זה... לכן רוב הסופרים הם מסודרים, והברקו, אחרי שניקו לפסח, הברקו לא אמור להעביר את המוצר. גם בזה מצאתי טקטיקות. כן, הם חוסמים את הברקוים לפסח. אני פעם ניסיתי, לא הצלחתי להעביר, אבל באיזה סופר יותר מצומצם הצלחתי להעביר, כי הם פשוט, אולי בכוונה או לא בכוונה, לא כתבו את הברקו, אבל בדרך כלל סופרים גדולים כמו רמי לוי וזה, אתה לא תוכל להעביר מוצר חמצי. כן, הכל מסודר. בסדר? כן. אין מכירת חמץ, אין מימונה. כן, כאילו, אבל פונים חמדה, כאילו... אבל לא יודע מה איתך, אנחנו בערב פסח. קודם כל, לא בטוח שהקמח הוא בכלל חמץ. הקמח הוא רק חשש חמץ, למה? אני בדקתי את זה. כי הקמח הוא בא במגע עם מים, אבל רוב הסיכויים זה לא מגע עם מים ברמה של תופח המנת להפיח, ברמה של מה? עובר התזה. לכן? שוטפת, כן. זה שם אנחנו עושים את זה בכוונה, כדי שזה יחמיץ בערב פסח או דברים כאלה, כן? מצד חוזר ונאור. אבל נדבר קמח, בסדר? קמח רגיל של בית. קמח רגיל של בית הוא רק בחשש חמץ. הוא לא ודאי חמץ. אז לכן, ודאי, שאם אתה מוכר, תכניס את זה במחירה. ואם אתה לא מוכר, אז אל תשאיר את ה... אל תשאיר את הקמח בבית. לא, יש זמן שהרבנות מחזירה את זה, בדרך כלל זה שעה אחרי, נכון? צריך מאוד מאוד להיזהר. יש לצערי הרב הרבה מכשולות. לצערי הרב בחג המימונה, זה חג מאוד קדוש, לא רוצים לבטא אותו, אבל צריך לעשות אותו לפי ההלכה. לצערי הרב זה הפך להיות חג של הפוליטיקאים. מימונה זה אמונה, חג האמונה, זה כל היסוד של החג הזה. טוב, שם הוא מרגיש בבית. טוב, בקיצור, רבותיי, נחזור חזרה אלינו. חבר'ה, שתי הלכות אחרונות. חבר'ה, שתי הלכות אחרונות, שתי דקות אחרונות. חברים, דבר ראשון, שימו לב, במקור 13, בהגה, ברימה, שורה שלישית, אומר הרימה, ונוהגים להניח פתיתי חמץ במקום שימצאים הבודק, כדי שלא יהיה ברכתו לבטלה. מנהג ישראל להניח 10 פתיתים, קודם בדיקת חמץ עם הילדים וכולי, אבל צריך להקפיד פה על שני דברים. א', לסמן את המקומות בכדי שהם לא יובדו חלילה, ולהניח אותם במקומות שחייבים בבדיקה. אם אתם בית בלי ילדים ואתה שם באזור השירותים, לא עשית כלום. כי זה לא מקום שצריך מה? לא. יש כאלה שמים את זה סתם באיזה מאחורי הארון. אם איזה ארון שאין שם חמץ, שלא צריך להזיז אותו, אז מה עשית בזה, כן? תשים את זה במקום שמה? שאתה חייב בבדיקה. דבר נוסף, תעשו פתיתים פחות מכזית. למה פחות מכזית? גם אם שלא תמצא, זה לא יהיה חייב. יפה מאוד. אני מקפיד שזה יהיה דווקא פיתה ולא זה, למה? זה לא מפורך. יפה מאוד, כדי שיהיה קשור בסקית, שלא יתפזר. גם כן חשוב שלא יהיה מה, יצא שכרנו בהפסדנו. אז להקפיד על שני דברים. לסמן את המקומות ולהקפיד שכל חתיכה פחות מכזית. והבטחנו לסיים בבדיקה 10 פתיתים, זה ככה אריזל כתב, ככה פסק המשנה ברורה. מנהג שהתפשט בכל תפוצות ישראל, לאו דווקא אשכנזים, כן, מנהג מאוד מבורך, מנהג טוב, ברוך השם. אגב, רוב הפוסקים לא חושבים שזה ברכה לבטלה, ואף על פי כן זה יתקבל כמנהג. חבר'ה, דבר אחרון, האם הבדיקה חייבת להיות לאור הנר, או אפשר לאור פנס הספורט? חצי כיתה אומרת חיה, חצי כיתה אומרת לא חיה. אם זה בזמנה, בהליך הראשון, אז כאילו כן. תקנת חזל לבדוק לאור הנר. זו תקנת חזל. אור ל-14 בודקים את הרבה. רגע, שנייה, סבלנו. ולכן, רבותיי, כיוון שזו תקנת חזל, צריך להתחיל לבדוק, צריך לבדוק בהתחלה עם הנר. אחר כך, אם אתה רוצה להמשיך, אתה יכול לבדוק עם פנס. מה היתרון של הפנס? אין חשש שריפה, יותר טוב אפשר לראות, במיוחד ברכב, יכול להיות מסוכן וכו'.
ואם אין לי... חבר'ה, ואם אין לי נר, יש לי רק פנס. מצית. יכול או לא יכול? חבר'ה, אין לי נר. אני נמצא בצבא הציוני. אין לי נר, יש לי מה? יש לי רק פנס. יבדוק עם זה או לא יבדוק עם זה? עם ברכה או בלי ברכה? יפה מאוד, הלכה למעשה, יבדוק עם ברכה, פסח שמח וקשה.